וגני. אופס, שוב אתם תופסים אותי בזמן אימון. הטיפ שלי להיום, אתה או את, זה בעצם הממוצע של חמשת האנשים שהכי קרובים אליך, ואתה מסתובב איתם רוב שעות היום והשבוע. אם אתה או את רוצים לעלות בדרגה, לשפר את החיים שלכם, לשנות אותם וליותר טוב, חפשו לכם בסך הכל חמישה אנשים ברמה יותר גבוהה. אתם כבר תהיו כבר ממוצע שלהם. אז זה הטיפ שלי להיום. לחפש חמישה אנשים ברמה גבוהה, להתחבר אליהם, להיות סביבם, והרמה שלך תשתפר, גם שלך. נתראה בטיפים הבאים. ביי ביי.